יותר בדיקות הריון מאשר בכל מקום אחר בעולם. אלו בדיקות קיימות, ומה חשוב לבדוק? שלום לדוקטור עמוס בר, רופא נשים בכיר, ומחבר המדריך הישראלי להיריון ולידה. בוקר טוב. זה נכון? אמא יהודייה, צרות של אמא יהודייה, את לא יכולה להשוות לשום גויה בכל מקום בעולם. כן, זה בהחלט נכון. יושבת איתך גם זוהר כרמי, שמשיקה אוטוטו אתר בנושא מידע לנשים בהיריון. שלום זוהר. עמוס, אני רוצה לשאול אותך על בדיקות הריון. כמובן שיש המון בדיקות, לפחות מהניסיון שלי. בכל שנה יש עוד ועוד בדיקות, אבל בואו ננסה לעבור על הבדיקות שנשים בהיריון צריכות לעשות, גם לפני הריון וגם במהלך. אם אנחנו רצים כבר לפני ההיריון, אז לפני ההיריון רצו לעשות כמה דברים. קודם כל להתחיל לקחת חומצה פולית 3 חודשים לפני ההיריון, זה מונע מומים. ורצו לעשות כמה בדיקות בסיסיות, כמו בדיקה לנוגדני הדמת, בדיקה לווירוס אחר שנקרא CMV, שהוא מאוד בעייתי בהיריון ומאוד מומלץ לבדוק אותו לפני ההיריון. אפשר גם לבדוק אבעבועות רוח. כל זה בשביל לא להיכנס לצרות אחר כך. את יודעת, החכם לא נכנס למקומות שבה הפיקח נחלץ. אז אם את רואה שאת לא מחוסנת, את יכולה עוד להספיק לעשות חיסון ולחכות עם ההיריון עוד חודש-חודשיים. אז זה הדברים העיקריים שכדאי לעשות קודם. אפשר גם לשקול לעשות בדיקות גנטיות. למה לשקול? כי א' זה לא חובה. חוץ מתי זקס שממומנת בעצם על ידי מדינת ישראל לקבוצות של אשכנזים וצפון אפריקאים, או בעצם לכולם, אבל המומלץ זה לאלה, הבדיקות האחרות הן בדיקות זכות, זה בדיקות שעולות כסף. אתה מפנה את המטופלות שלך לעשות בדיקות גנטיות? תראי, זה נהיה בלגן נוראי. זאת אומרת, כל יום אנחנו מוצאים מחלה אחרת, ואני מוכן להודות בטלוויזיה שיש חלק מהמחלות האלה שעד שלא ראיתי שיש להם בדיקה ורצתי לספר לראות מה היא, לא ידעתי בכלל איזה מחלה מדובר. זאת אומרת, אנחנו גם רצים לכל מיני מחלות מאוד מאוד נדירות. לא צריך לחשוב שכל מחלה שאנחנו מוצאים בדיקה לה היא דווקא מחלה נורא שכיחה שאנחנו נורא חושבים שהיא חשובה. אז צריך לעשות פה קצת סדר. אני חושב שקודם כל הנפגעים העיקריים במרכאות כפולות זה האשכנזים. להם יש יותר מחלות, ויש המלצות היום של האיגוד הגנטי בארץ, כי יש איזה 16 או 18 בדיקות, והן עולות הרבה כסף. אלפי שקלים, כן. בדיוק, זה הרבה מאוד כסף, ויש פיתוי גם ככל שתעשי יותר בדיקות, המחירים יורדים, זאת אומרת, הם עושים את זה בצורה עולה. בוא נגיד שיש איזה 4 בדיקות שהן מומלצות ממש על ידי... אז בוא תביא לי מה אמרת עוד לפני שנכנסנו להיריון. אפשר דרך אגב לעשות זה גם מיד שנכנס, זה לא סוף העולם. תראי, קודם כל בדיקה לטלסמיה, שזה בעצם בדיקה מחלה של קשורה לבעיות דם, והיא בדיקה פשוטה, ספירת דם בקופת חולים, זה לא עולה כסף ולא כלום. אחר כך יש לנו בדיקת תי זקס, שבעיקר מומלצת לאשכנזים וצפון אפריקאים, לא עולה גרוש. כן, היא ממומנת. ממומנת. עכשיו יש מחלה שנקראת X שביר, שזה סוג של פיגור שכלי. יש לנו ציסטיק פיברוזיס. יש לנו מחלה שנקראת קנבן, שזה מחלה של פוגעת במערכת העצבים, ויש לנו גם מחלה שנקראת דיסאוטונומיה משפחתית, שזה גם מחלה. רק עברנו את המספר שציינת, אבל בסדר. לא, זה וכל אלה ממומנות על ידי הקופה? לא ממומנות, יש אולי איזו השתתפות של הביטוח המשלים, אבל אלה הבדיקות שאיגוד הגנטיקאים ממליץ כן לעשות. מה זה אומר ממליץ? ממליץ זה אומר שאחד מ10,000 ילדים לפחות בארץ יהיה חולה במחלה הזאת. כי אם אנחנו הולכים למחלות אחרות שחלקם קשות, אבל אם יש ילד אחד כזה שנולד במדינה בשנה, אז האם שווה להשקיע בזה כסף? זאת אומרת, אין לזה סוף לדברים האלה. זו שאלה, ניהול הסיכונים, אז תכף נדבר עליו, כי הוא נוגע גם לעוד בדיקות שעושים מרגע הכניסה להיריון. בוא נעבור בזריזות ככה על הבדיקות שאנחנו נדרשות לעשות. עוד יכולות לעשות בהמשך, כמו שקיפות עורפית למשל. שקיפות עורפית זו הבדיקה הראשונה? שקיפות עורפית זה בדיקת אולטרסאונד. אני מדבר כרגע על דברים שלא בסל, לא דברים שכל רופא שולח, כי מה שהרופא אוטומטית שולח לאולטרסאונד בשבוע 7, אין טעם שנדבר על זה, כי זה דברים שגרתיים. כן, אבל זו גם בדיקה עוברת, כלומר, היא עוברת גם את האולטרסאונד, אחר כך יש שקיפות עורפית. מה זה שקיפות עורפית? שקיפות עורפית זה בדיקה שבה מודדים את עובי פס הנוזל שנמצא בעורף של העובר, שמצאו קורלציה בין זה לבין סיכוי שהילד יהיה מונגולואיד, כשלזה אפשר לצרף בדיקות דם, ואנחנו יכולים לגלות 70% מהילדים רק על ידי בדיקת אולטרסאונד, 84% על ידי גיל הדם, ואז הלאה. כן, זה הכל פרטי, למעט בתאומים ששם בדיקת השקיפות העורפית ממומנת. אוקיי, הבדיקה הבאה? סקירת מערכות, אנחנו עושים, כן, מוקדמת, שזה גם כן פטנט אולי ישראלי, זה כמעט שלא נמצא בשום מקום בעולם. בדיקה מצוינת, היא לא מגלה הכל. היא לא מגלה הכל, זאת אומרת, יש צורך לעשות את הסקירת מערכות השנייה, אבל בעיקרון אני מאוד ממליץ לאישה שיכולה להרשות לעצמה כן לעשות סקירת מערכות אחת פרטית, ולא להגיע למצב שנולדים ילדים עם כל מיני ממומנת על ידי הקופה, והמוקדמת ממומנת חלקית. צריך להבדיל לא מאוחרת מוקדמת, אלא המאוחרת שמומנת בקופה היא בסיסית, היא לא בודקת את כל האיברים. הבנתי. זאת אומרת, את יכולה ללדת ילד שנגיד חסרה לו אצבע או 2 שלא ראו.
בדיקת מי שפיר זה בדיקה שצריך לעשות לפי אינדיקציה. זה כבר לא כמו הבדיקות הקודמות, ששם השיקול העיקרי הוא כספי וכלכלי בלבד. לפי הצורך בלבד, רק לפי שיקולים רפואיים. הצורך הוא מעל גיל 35? מעל גיל 35, לאישה שעשתה בדיקות חלבון עוברי או שקיפות עורפית והתגלה שיש לה המלצה לעשות את זה, לאישה שיש לה בעיות גנטיות באמת, אבל לא כשגרה לכל אחת, למרות שבארץ יש כל הזמן כאלה שעושים את זה סתם. זוהר, שמעת את רשימת המכולת הזו, אני מבינה שלא עשית את כל הבדיקות. לא עשיתי את כולן, מי שפיר כמובן לא עשיתי. למה כמובן? שוב, דיברת על ניהול סיכונים, אז השאלה היא פה מה הסיכון בבדיקה, לעומת מה הסיכוי או הסיכון ללדת ילד פגוע. מאחר ואני גם לא בגיל וגם היו לי תוצאות טובות מאוד של שקיפות עורפית, סקירות מורחבות באופן פרטי, היה לי ברור שבדיקת מי שפיר לא עולה על שולחן הדיונים. את בדיקת החלבון העוברי עשית? בהיריון הראשון כן, ובהיריון השני לא. לא עשית לא חלבון עוברי ולא מי שפיר? לא. אז זה קצת סותר את מה שדוקטור בר אמר כאן, נכון עמוס? דיברת על זה שאם עושים חלבון עוברי, אז לא חייבים לעשות מי שפיר מהתוצאות האינדיקציה. תראי, חלבון עוברי, למי שלא החליטה מראש שהיא עושה מי שפיר, כדאי מאוד שהיא תעשה. כי זה בכל זאת בדיקה שנותנת איזושהי אינדיקציה אם כדאי או לא כדאי לעשות מי שפיר. אבל אם מישהי החליטה שזה לא משנה מה היו תוצאות החלבון עוברי, היא לא תעשה, למשל אישה דתייה או אישה עם אמונה שלה דתית, אז אין טעם שהיא תעשה בדיקה שהיא אחרי זה לא תפעל לפיה. אז למה לא עשית? סיבות של אמונה, לא דתית, אבל לא דתית במובן המקובל של המילה, אבל הייתה לי תחושת בטן מאוד מאוד חזקה שההיריון הזה הוא נפלא. והאינטואיציה שלי הייתה שזה מיותר מבחינתי. ואת התחושה הזאת מנסה להעביר לנשים באתר שאת מקימה? תראה, אני לא יכולה להעביר לאישה תחושה. אני יכולה להזמין אותה להקשיב לתחושה שיש לה, אם יש לה. ואני מאמינה שלכל אישה, אם היא מלווה בצורה נכונה במהלך ההיריון על ידי איש מקצוע, היא יכולה בצד הלמידה של הנושא, דרך איש מקצוע שהיא סומכת עליו, דרך הרבה מאוד מידע שקיים היום ברשת, שצריך כמובן לסנן אותו וללמוד אותו בצורה שקולה, היא יכולה, אם את מחפשת ממני את הטיפ המרכזי, אז הטיפ המרכזי שלי לעצמי קודם כל, ואחר כך גם לנשים אחרות, זה ללמוד את כל הנושא בצורה מושכלת כמה שניתן, ואחר כך להחליט, כשלוקחים בחשבון בצורה משמעותית, את תחושת הבטן. דוקטור בר, אבל למה יש לי תחושה שלרופאים הכי קל לשלוח לבדיקות? מה אתם צריכים לדאוג? שהיא תיבדק, והיא תשלם, ולא חס וחלילה שאני אומרת שאתם מרוויחים מהבדיקות שהן נעשות במכונים, אבל אני מתכוונת, למה אתה צריך לדאוג להיריון, אם היא הולכת ונבדקת? זה נכון שרוב הרופאים ככה שולחים לבדיקות? תראי, הבעיה היא לא זה שאנחנו שולחים, אנחנו שולחים כי היום אנחנו מחויבים על פי החוק למסור, ואנחנו נמצא את עצמנו בבית משפט, מצאו כבר אנשים את עצמם בבית משפט על זה שהם הלכו לפי מה שהמדינה נותנת, אבל הם לא ידעו את האישה שיש איזושהי בדיקה שהיא יכולה הייתה לעשות והיא לא עשתה, באופן פרטי. שיכול להיות שבכלל לא הייתה עושה אותה, אבל החוק מחייב אותנו לידיה. לכן אנחנו זורקים עליכן היום הרבה יותר צרות, ואנחנו משאירים הרבה יותר החלטות בידיים שלכן, ואנחנו לא מעיזים להגיד לכם מה דעתנו. כלומר, יש כאן איזה פרדוקס. קופות החולים לא מממנות הבדיקות, אבל הרופא מחויב לשלוח או לידע לפחות. או לידע שהוא ישנם. אז היום כל אישה יוצאת, אם היית רואה את הדף שאני נותן לאישה לבדיקות גנטיות, זה 7 דפים, כל אישה שמגיעה אליי לקליניקה, יוצאת עם 7 דפים, ושתקרא את זה בבית ושתחליט מה שהיא רוצה. אז איך אנחנו אמורות להחליט? זה באמת בעיה. תראי, קודם כל מה שאתם צריכות לדעת זה דבר אחד, שהטירוף הזה לילד בריא, אנחנו מוכנים לקבל את הסיכון שבאוטו אנחנו נכנסים ואולי תהיה תאונה. בהיריון משום מה כולם הצפי הזה לילד פרפקט והחוסר נכונות לקבל את זה שיש דברים משמיים, הוא נהיה אבסורד, וגם מרוב בדיקות שאנחנו עושים לכן, אתם יוצאות נשים אחרי כל הבדיקות ואומרות, אני עשיתי את הכל, אין ספק שהילד הזה יהיה בסדר, והיא מאוד מופתעת, איך זה קרה? יש כאן כמובן את המרכיב הפסיכולוגי, צילמתי אז אני אקבל מוצר טוב, ומי שיגיד לי אחרת. בדיוק, זה בעיה, צריך לדעת שזה לא מבטיח, יש בדיקות וצריך להפעיל את ההיגיון ובאמת את הרגש. אנחנו עושים הרבה בדיקות מיותרות. אז אולי ככה להתחבר לרגש ולהיגיון באתר שלך. איך את בעצם מסייעת לנשים, או באתר שאת עומדת להשיק, איך את רוצה לסייע לנשים להחליט? תראה, האתר שלי יעסוק בשלב ראשון בנושא של בחירת בית חולים ללידה, שזה איזושהי החלטה מאוד קרדינלית שנשים לוקחות, ובהמשך יהיה עיסוק מאוד רחב בנושא של הבדיקולוגיה, מה שאנחנו בעצם מדברים עליו היום, גם בנושא של הזכאות בקופות, הזכאות בביטוחים משלימים, נושא שיש בו יותר דיסאינפורמציה מאינפורמציה בעיקר ברשת, וגם בנושא של בעיקר הפניה למידע שלא אני כתבתי אותו, אלא למידע
מקצועי וסמי מקצועי שמאפשר לנשים להיחשף לאפשרויות שאולי הם לא ידעו אותן לפני. אנחנו כאן עם דוקטור עמוס בר, על קו הטלפון נמצאת מיכל ויש לה שאלה לדוקטור בר. שלום מיכל, מה השאלה? שלום, שמי מיכל. אני חושבת לעשות בדיקת מי שפיר ורציתי לשאול מה הסיכונים בבדיקה ואם אני עושה אותה, אם אני יכולה לוותר על בדיקת חלבון עוברי ושקיפות עורפית. בת כמה את, אם אפשר לשאול? בת 29. 29. תראי, באופן עקרוני, בדיקת מי השפיר כרוכה בסיכון להפלה. ואת זה צריך לקחת בחשבון, בוודאי בגיל 29 כגיל בלבד אנחנו לא ממליצים לעשות. מה הסיכון? בין 1 ל-200 ל-1 ל-400, זה תלוי בכל מיני מספרים, בכל מיני עבודות, אבל יש סיכון להפלה. אני כן ממליץ לעשות בכל מקרה בגיל 29 חלבון עוברי, גם אם היא רוצה לעשות מי שפיר ולו מהנקודה הכלכלית, כי אם היא תקבל חלבון עוברי לא תקין, היא תקבל החזר מקופת חולים כלכלי, אז לא הייתי מוותר על התבחין המשולש, או מה שאנחנו קוראים לו שפת העם חלבון עוברי. ושקיפות עורפית אם היא לא עשתה, אם היא יכולה לעשות אז שתעשה, אבל אם היא מתכננת מי שפיר בכל מקרה, אין טעם שתעשה שקיפות עורפית, חבל על הכסף, כי זה לא בדיקה ממומנת. מותר לשאול אותך מיכל, מדוע את רוצה לעשות בדיקת מי שפיר למרות שאת בת 29? אני פשוט לא רוצה לקחת סיכונים. וגם כאן יש לך סיכון, אמנם סיכון של פחות מ0.5%. תראה, אני כל שבוע עושה מי שפיר לכאלה שאני לא ממליץ להם לעשות מי שפיר, כי כמות המי שפיר שנעשית בארץ היא באמת ענקית, ונשים עושות את זה באמת ללא סיבה, באמת במספרים שעולים מעבר לכל מדינה, אבל רצמית, ומה שצריך להגיד לאישה כזאת,